החקיקה שמאיימת עלינו היא חקיקה פשיסטית. אנחנו עומדים מול ממשלה שלא יכולה לסבול קול אחר, לא יכולה לסבול עמדה אחרת. לא בגלל שהקול שלנו, העמדה שלנו מסוכנים, אלא בגלל שהם אחרים. הממשלה הזאת חושבת, שדמוקרטיה זה אומר שאם יש לך רוב בכנסת, אז הרוב הזה יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. וכדי שזה יקרה, הצעד הראשון הוא קודם כל להשתיק את המיעוט. אז תשאלו, אבל לשמה, צריך להשתיק אותנו, להפחיד את התקשורת, להלך אימים על בית המשפט, לסגור את הארגונים לזכויות האדם? לשמה צריך לרדוף את הנשים, לחסות אותם, להעלים אותם מהעין והאוזן? גם הנשים כל כך מסוכנות? לשמה הרדיפה הזאת, תשאלו? ואני אגיד לכם, חברות וחברים, לשמה הרדיפה הזו? מטרת הרדיפה היא רדיפה, כמו שאמר ג'ורג' אורל בספר 1984. מטרת הרדיפה היא רדיפה. כי ארגוני זכויות האדם, לא מסכנים את המדינה, הם מצילים אותה. בית המשפט העליון לא פוגע בביטחון, הוא הביטחון. התקשורת הביקורתית לא גורמת לך לחולשה, היא זו שמבטיחה חברה חזקה. האקדמיה, אנשי התרבות, מוסדות התרבות, הם לא כן של חתרנות מסוכנת כמו שאומרים לנו כל הזמן, הם מה שהופך את המקום הזה למקום שראוי לחיות בו. ואנשים, ואני מדגיש את העניין הזה כי זה קשור, הנשים, נשים שוות זכויות בקדמת הבמה, לא רק מאחורי הבמה, לא רק מאחורי מחיצה, לא בירקתי אוטובוס, לא מכוסות באופנת טליבן. נשים שהן שוות, נשים שהן לא רק שרות, הן גם שרות, הן לא רק מטפלות, הן גם מנהלות. נשים כאלה שמרוויחות בדיוק כמו הגברים ולא שקל פחות, זה מה שעושה חברה חופשית, זה מה שעושה ישראל חופשית. אבל חברות וחברים, הממשלה מפחדת מזה. ואני אומר הממשלה כי זה לא אלקין ולוין ואקוניס ושמקוניס. אני אומר הממשלה כי מי שמוביל את הדבר הזה, ושלא יהיו לכם אשליות, זה לא הספסלים האחוריים של הליכוד וישראל ביתנו. הדג מסריח מהראש, והראש הוא נתניהו וליברמן ויעקב נאמן. עוד אחד בין הראשים האלה, עוד אחד, אהוד ברק. פשיסטים! אחרי ההצהרות האלה, המאוד לוחמניות ועצמאיות ששמענו ממפלגת העצמאות, מי חמק אתמול באישון לילה לתוך אולם המליאה כדי להצביע בעד חוק איסור לשון הרע? בעד החוק אהוד ברק! ולסיום, אני חייב להגיד לכם, היות אנחנו עומדים במקום מיוחד, תשאלו את עצמכם, חברים, למה הם עושים את זה עכשיו? מה כל כך בוער להם עכשיו להעביר את החוקים הפשיסטיים האלה? הם רוצים להפציץ את איראן. זו התשובה שלהם למחאה שהייתה כאן בקיץ. כך הם מנסים למחוק אותה. כי הם יודעים. חברות וחברות, בקיץ, אני מסיים, בקיץ יצא מכאן קול חופשי ודמוקרטי להפליא שהם לא סובלים אותנו, וכדי להשתיק את הקול הזה הם צריכים להשתיק את התקשורת, להפחיד את בתי המשפט, לסגור את הארגונים ולשים לכולנו דבק על הפה. אבל אנחנו לא ניתן להם, אנחנו נצא יום יום בכל הארץ, וההפגנה הזאת היא רק ההתחלה. לא יעבור! הפשיסטים לא יעבור! לא יעבור!